משחקת ממש כמו 4-3-3 של פעם, עם שני שחקנים על הקווים, ותמשיך להתבסס על היכולת המצוינת של ז'או טאוטאס, ניתנה לידי הצוותו של שבחון באגף ימין, והזזתו של רקוביץ' מאגף ימין. כאמור, שני מחזורים. הכל מוכן לביתה של ג'ובאני רוסו, וזה הולך טוב, ללך פנימה! 3.5 דקות, ג'ובאני רוסו 1, אלי גוטמן 0. רד כהן צריך לי קשה מאוד להגיע לכדור הזה. ברגע שהכדור נכנס בפינה של השוער, זה גול של שוער. ברגע שהשחקן עוקף את החומה, שער פנטסטי של רוסו. ואז חודש דצמבר, כלומר בתשעה חודשים, ג'ובאני רוסו מצא את הרשת רק פעם אחת, וזה במשחק ליגה נגד מכבי פתח תקווה במדי ביתר ירושלים. לקח לו 3.5 דקות הערב כדי לעברו של איגביני יעקובו. עכשיו יתחילו כמובן הוויכוחים עם הכוון, אבל נדמה לי שאנחנו יכולים לראות את זה במצלמה. הנה המרפק של יעקובו, כוון הרי לכם. אין ויכוח. אין ויכוח. מה שיותר מהר, כי אחר כך הוא יעדר ליותר משני משחקים. פה זה הוא מוסר. שבחון ודמירוביץ' והכדור הלך פנימה! דמירוביץ' עם מעט עזרה מאחד השחקנים שהיה שם בדרך, הכדור השערים האחרונים שלו נגד מכבי חיפה בעונה שעברה, יורה עכשיו לעבר השער, זה פוגע בבנאדו, מטעה את הוואט, ויש לנו שוויון. זה היה מהלך כדורגל טוב, רבח פרץ מהאגף השמאלי והכניס את הכדור פנימה אל החלוץ, כשהוריד כדור אחורה יפה מאוד, ראה שחקן שבא מאחור לביתה, הביתה לא הייתה טובה, אבל הפגיעה באגב של שחקן של מכבי חיפה, של בנאדו, הביאה את השער הזה, ואמרנו שמכבי חיפה בבעיה, אני לא מתפלא שהשער הזה הופקע. קטן, שם רוצה את הכדור, אבל קטן הולך על ביתה, וקופה! איזה שער של יניב קטן! קטן, שהשלושער המרהיב שלו נגד הקה מפינלנד נמחק לצערנו, עושה ספתח בליגה עם שער יוצא מן הכלל, מקבל את הכדור, שימו לב, הוא פוזל לז'אנו, לוקח החלטה אחרת ומשכין את הכדור ברשת. שער פנטסטי, אבל אלי גוטמן כועס, עמי אזולאי, ובצדק, השער הזה כולו שלו, וזה התחיל במהלך הקודם, שעמי אזולאי היה יהיר ושחצן בהגנה וניסה להחזיק את הכדור, וכמעט קיבלו שער מפרליה. מיד אחר כך, במקום לשמור על החלוץ שלו קטן, הוא היה עסוק בדברים אחרים, ואז קטן הפקיע את השער בצורה פנטסטית. מכבי חיפה נכנסה טוב למשחק, אבל לאחר מכן באה הטעות הילדותית, ותשתדלו לשמור על היתרון הזה ולשחק.